להרגיש שלמות, אז בעצם השגת אותה. אני מנסה לתת לכם פרספקטיבה על הרצון. מצד אחד בן אדם רוצה שהמציאות תהיה כרצונו. כאילו אם המציאות תהיה כרצוני, אז הכל יהיה מושלם. יש משהו שהוא לא מושלם. מציאות כרצונך, מצד שני, מציאות תהיה כרצונך, אתה לא תהיה קיים. כי אז כבר לא תרגיש את הקיום שלך. וזה כאילו ישמין אותך. נכון. אבל אני מסביר עוד פעם, הסיבה שבן אדם לא מאושר זה בגלל שהוא מפחד להיות מאושר. הסיבה שבן אדם קם בבוקר ומחפש מה להתלונן על המציאות ולא אומר, יאללה, אולי נתפוס את הזמן ופעם אחת נרצה את המציאות איך שהיא, זה בגלל שהוא מפחד שאם הוא פעם אחת יהיה מרוצה, הוא יושמד. ומצד שני, זה לא גורם לו להפסיק לרצות שהמציאות תהיה כרצונה. כי אתה אומר, כן, טוב, אבל אני רוצה שהיא תהיה כרצוני. אבל אם היא תהיה כרצוני, אני יושמד. ואז אתה בבעיה מאוד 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 מאוד, הרבה פעמים מאוד קשה. מה עושה? עוד פעם? תסביר. אתה תסביר, לא. הדבר הכי שאתה רוצה בחיים זה שהמציאות תהיה כרצונך. נכון? להיות מאושר. אם תשיג את זה, אז מה שיקרה זה שאתה תהיה בשלמות, ואז אתה כעמים, כעלם. תהיה השלם. העני הזה שאתה מכיר אותו, הוא רעב תאורה, נעלם. אותו דבר, עם כל המציאות תהיה כרצונך, כל מה שאתה רוצה, הכל קורה בבת אחת. זה מי שרוצה, אין איזה מילה, מפחד אחד. אז זה הפחד הגדול להגיע לזה. והרצון הכי גדול שלך שאתה רוצה אותו, מה שמונע לך להגיע אליי, זה בעצם שאתה פוחד מאוד מאוד, להיעלם. זה מצד אחד אתה מאוד רוצה משהו, מצד שני אתה מת מפחד להשיג אותו. זה לא רק שאתה מאוד רוצה משהו, הדבר היחיד שאתה רוצה, זה הדבר היחיד שאתה מפחד ממנו. כל הדברים הרעים שיש בחיים, אם תשאל את עצמך למה אני מפחד מזה, למה אני מפחד שרביצו לי, למה אני מפחד שככה, כי אז אני ארגיש רע. ואז למה אני ארגיש רע? מה אכפת לבן אדם להרגיש רע? אתה יודע מה אכפת לבן אדם להרגיש רע? למה בן אדם לא רוצה להרגיש רע? עכשיו אני אגלה לכם את התשובה. כי בן אדם אומר, אם אני ארגיש רע, אני כל כך אסנה את עצמי, עד כדי כך שאני כבר לא רוצה להיות קיים. אם אני לא רוצה להיות קיים, אולי אני לא אהיה קיים. זו הסיבה שבן אדם לא רוצה להרגיש רע. כי זאת אומרת, אם אני ארגיש רע, אני אולי כל כך אסנה את המציאות, עד כדי כך שאני כבר לא אחשוב עליה יותר, ואז אני לא אהיה קיים. כל פעם, תקשיבו, אני מסביר לכם, זה משהו שלא לימדו אותו בבית ספר. אני מסביר לכם. הסיבה שבן אדם מפחד להרגיש רע, זה בגלל, או הסיבה שבן אדם לא רוצה להרגיש רע או לא, זה בגלל שהוא אומר, אם אני ארגיש רע, רק רע, אני כל כך אסנה את המציאות, כל כך אסנה את הקיום שלי, עד כדי כך אני כבר לא רוצה להיות קיים, אז אני לא קיים, נחדל מלהיות קיים. אבל, ולכן הוא אומר, אז אני לא רוצה להרגיש רע, אבל מצד שני, בדיוק כמו אותה הסיבה, אתה גם מפחד להרגיש טוב. כי אם אתה תרגיש רק טוב, אתה כל כך תרצה את המציאות, גם אז אתה כבר לא תהיה קיים. יש מה לעשות עם הפרדוקס? כן. שיש שם, מה עושים? ומה עושים? מה, שאני אומר מה עושים? אתה מתאר משהו שהוא מצד השכל ככה. נכון. תראה, בשכל אתה מבין, אם תחשוב עמוק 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 עמוק, מה אתה לא רוצה? אם תחשוב עמוק עמוק עמוק, מה אתה לא רוצה? אז תגיד, אני לא רוצה לסבור, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה לא להיות קיים. לא, ואם יגידו לך, נגיד, מה אתה מעדיף? אתה מעדיף, נגיד, לסבול או לא להיות קיים בכלל? לסבול. אני מעדיף לסבול. לא להיות קיים בכלל, זה כאילו יצאת מהמשחק. עכשיו, אני מדבר על בכלל, בכלל לא להיות קיים. אתה אומר, אין בעיה, אז אני אסבור, לפחות אני קיים. כאילו, לפחות אני... עכשיו, אם אתה תגיד לי, אני מבחינתי לא להיות קיים בכלל. באמת, אם מבחינתך לא... אם אתה לא אכפת לך לא להיות קיים, אז כבר שום דבר לא יכול לאיים עליך. אז כאילו, אז מה יכול לקרות לך? אתה בכל מקום לא מפחד מכלום. בכל מקום, מה שאני בא להגיד, מי שיבדוק יראה, עכשיו תבין גם למה הפחד הכי גדול שלך הוא לא להיות קיים. למה הפחד הכי גדול שלך הוא לא להיות קיים? אולי הפחד הכי גדול שלך זה לא לסבול. למה? נסביר. כי הלא להיות קיים הוא בעצם ההפך של האני. כאילו, מי האני הכי מפחד? מה ההפך שלו? מה ההפך של האני? של האני קיים? אני לא קיים. האם אני סובל, מאיים על אני קיים כמו אני לא קיים? לא.
אומרת, האיום הכי גדול על העני זה החוסר קיום שלו. עוד פעם, הדבר שהכי מאיים על העני זה שהוא לא יהיה קיים, ואז יתעלמו ממני. בינם נגיד מתעלמים, אני אומר, אפילו שמישהו יירק עליי, לפחות שיתייחסו עליי, כאילו אם מתעלמים לך זה יותר גרוע ממבזים אותך. כאילו אם מתעלמים לך זה הכי גרוע שיכול להיות. זאת אומרת, כאילו הוא משבחים אותו, הוא צוחקים עליו, והוא מתעלמים עליו. ומה יותר גרוע, כשמתעלמים ממך, או כשצוחקים עליך נגיד? מצד האמת, אם יתעלמו ממך, אתה תגיד, אני מרגיש כאילו כלום, אני כבר מעדיף שיצחקו עליו, שכאילו יתייחסו עליי. אוקיי? אה? לא קיימת את ההוכחה. הוכחה למה? שמעדיף... זה לא בדיוק את ההוכחה, זה היה הסבר, זה היה הסבר, אני מסביר. לא, זה הסבר. אני מסביר, תראה. העני הוא קיים בזכות זה שהוא שונא את העני לא קיים. עוד פעם, העני קיים, עני זה תחושה שהיא קיימת בזכות זה שהיא מתרחקת מעני לא קיים. זאת אומרת, שמה הדבר הגדול, זאת אומרת, מי אתה? אתה זה רכוש שלך, אתה זה הזיכרונות שלך, אתה, מי זה אתה? אתה זה תחושת הקיום. עכשיו, מה הדבר שהכי מאיים עליך? או במילים אחרות, מה הכי מאיים על מי שאתה באמת? חוסר הקיום שלך. זאת אומרת, שמה אתה הכי לא רוצה? את חוסר הקיום שלך. עוד פעם, מי אתה באמת? הקיום הבסיסי. קיום בסיסי ללא ידיעה, ללא זיכרון, ללא הגדרה, ללא כלום. זאת אומרת, מי אתה באמת? הקיום. עכשיו, מה הכי מאיים על הקיום שלך? חוסר הקיום שלך. זאת אומרת, אם מישהו אותך, מה הפחד הגדול ביותר? שאני לא יהיה קיים, כי זה כאילו שולל אותי בכלל. יותר גרוע מה עושה לי רע. זה שולל אותי, זה כאילו משמיד אותי טוטלית. עכשיו, אני טוען שהסיבה שבן אדם לא רוצה להרגיש רע, ובגלל שהרע גורם לך לא לרצות להיות קיים. אז זה מאיים על הקיום שלך. ככל שיותר רע לך, ככה אתה פחות רוצה להיות קיים. שדרך אגב, זה אחד הדברים הטובים שקורים לך כשרע לך. שזה בעצם עוזר לך לא לרצות להיות קיים. אתה שמעת? מה אתה שמעת? שזה מקדם אותך למטרה. אחד הדברים הטובים ביותר שקורים לך כשרע לך, זה... בזה שזה גורם לך לא לרצות להיות קיים, זה כאילו משחרר אותך מהאהבה שלך לעני שלך. וזה בעצם דוחף אותך אל ה-אני לא קיים. שבעצם מה שאתה רוצה יותר מכל, מהיבט מסוים, זה גם לא להיות קיים. וגם אומר שאתה אמור לחוות אותו דבר, אתה מצד השני? מה? לא, אבל ב- אבל בעני לא קיים. דוחף אותך לא להיות קיים. יהיה רק טורף, אז לא תדע שאתה קיים. מהיבט מסוים, אתה גם מפחד שיהיה לך יותר מדי טוב. מהיבט מסוים, מהיבט מסוים אתה גם מפחד שיהיה לך יותר מדי טוב. כי אם אין לך יותר מדי טוב, מה זה אומר יותר מדי טוב? שהמציאות תהיה כרצונך בדיוק, ואז אתה כאילו תרגיש שאתה כבר לא קיים יותר, כי הכל כרצונך, כאילו זה איפה אני בסיפור. אז זה לא מספיק. רגע, בואו נחזור קודם, שנייה, אחורה. אז מה שהבן אדם הכי מפחד, זה מלא להיות קיים. זאת אומרת, אני מפחד לא להיות קיים. שאלה על זה, כי יכול להיות ש... שמת לב שאומר, יש לי שאלה על זה? כמה זמן לקח עד ששכנעתי אותו להגיד לי שאלה? אתה לי. תמיד אומר, יש שאלה על זה, יש שאלה על זה. יש לי שאלה על זה. נתפס. נתפס. יפה, נו. מה השאלה שלך על זה כרגע? פעם באה תגיד, כרגע יש לי שאלה על זה. לאט. תראה כמה זאת זיקה. נו? לא, לי כרגע לא כל כך ברור שמה הוא מעדיף העני. האם מעדיף לא להיות קיים או מעדיף לא לסבול באמת? כי סבל תמידי לעומת לא להיות קיים. מה אני מעדיף? מה רע בסבל בכלל? האיום בסבל זה שאתה לא תרצה להיות קיים. זה השורש. לא, יגידו לעני, מה אתה מעדיף? להיות קיים ולסבול כל הזמן? או לא להיות קיים? מה הוא יגיד? הוא יגיד להיות קיים ולסבול כל הזמן. אסביר לך למה, כי בהיגיון זה גם לא יכול להיות. כי אם אתה תסבול כל הזמן, אתה כבר תתרגל. לא, אבל אם זה היה אפשרי נגיד בעצם. אבל השאלה... אם זה היה אפשרי. אבל מתחייבים לו, תראה, לך קשה להבין פה משהו, כי אתה, כשאתה לא רוצה לסבול, אני טוען שאתה לא רוצה לסבול, כי אתה מפחד שלא תרצה להיות קיים. ואז אתה אומר,
אם יגידו לי שאני סובל כל הזמן ואני עדיין קיים, מה היה קורה? אבל אתה עדיין לא מכיר בכך שהסיבה שאתה לא רוצה לסבול לי כדי לא להגיע למצב שלא תרצה להיות קיים. כן, נסביך עוד פעם, תסתכל. אני טוען שבן אדם לא רוצה לסבול כי הוא מפחד שאם הוא יסבול יותר מידה הוא לא ירצה להיות קיים. זה מה שאני טוען. זה טענה. זה הטענה, אני אומר שאם היית בטוח שתהיה, אני אומר שאם היית בטוח שתהיה קיים, לא אכפת לך לסבול. אה, בסדר. אה, אז לפי זה לא יכול להיות משהו מאוד טוב. ולפי זה, אם הוא מתחייבים לך ב-100%, תסבול לנצח ועדיין תישאר קיים. זה לא אכפת לי. כן, ואני גם אומר שגם היית יודע שאתה כבר תתרגל לזה. אבל לפי צורת החשיבה שלי כרגע, אני חושב שזה לא כזה מוכרע. למה? כי כשאני חושב, נגיד, אני חושב על העני, על העני שלי, אני אומר, מה העני שלי מעדיף? סבל נצחי, או לא מצוין שזה אפשרי, או לוותר על הקיום? אבל סבל נצחי לא אפשרי לוגית בכלל. כי מתרגלים לזה. או שלא קיימים. אם יום אחד ירצו לגרום לך לסבול לנצח, יש שתי אפשרות מה יקרה. או שתתרגל, או שלא תהיה קיים. או שתשמיד אותך, או שתתרגל לזה. יש רק שתי דברים, או שתתרגל, או שזה משמיד אותך, מה עוד אפשר לעשות מהר על זה? אלא אם כן, זה סבל שהוא לא מקסימלי, אם הוא לא מקסימלי, לא מאיים על הקיום שלך. בכל מקרה, הבן אדם, מה שהוא הכי לא רוצה, זה לא להיות קיים. מצד שני, מה שאתה הכי רוצה, זה להרגיש שלמות. להרגיש שלמות, זה בעצם אומר, לא להרגיש את הקיים. מה שאתה הכי רוצה יותר מכל, זה להרגיש שלמות. אבל להרגיש שלמות זה בעצם לא להרגיש את הקיום שלך. אז מה בן אדם אומר? לא, אני רוצה להרגיש שלמות, אבל שאני ארגיש את זה. אם אני מרגיש את זה, זה לא שלמות. יכול להיות שלהרגיש שלמות זה בעצם להרגיש את העני? אבל זה כבר לא שלם. הרי המילה אני, הרי כל זה שאתה מרגיש שאתה קיים, זה בזכות זה שאתה לא מרגיש שלמות. אתה מרגיש שאתה קיים בזכות זה שאתה לא מרגיש מושלם. אם היית מרגיש שאתה מושלם, לא היית מרגיש שאתה קיים. יכול להיות ש... לא מרגיש שאתה קיים, זה כשאתה כל הזמן עסוק במשהו? כשאתה כל הזמן מעורב באיזושהי תעסוקה? לא, לא קשור. באיזושהי עשייה כל הזמן? לא קשור. למשל, ראש הממשלה, שהוא כל הזמן עסוק, שאין לו זמן לעצמו כאילו? אבל זאת האמת, הוא כל הזמן עסוק בעצמו. מה יפה בטא שהוא לא עסוק בעצמו? גם מנקי רחובות לא עסוק, גם מנקי רחובות לא עסוק בעצמו. אז מה ההבדל לראש ממשלה למנקי רחובות בסיפור הזה? רציתי רק לבדוק אם זה... לא, לא, זה לא קשור לזה. זה הרגשה. לא קשור לזה, אני מסביר עוד פעם. להרגיש, אם בן אדם יושב עם עצמו, יחשוב מה אני רוצה, יגיע למסקנה מה שאני באמת רוצה, זה להרגיש שלמות, להרגיש תחושה של שביעות רצון מוחלטת, להרגיש שלמות. אבל להרגיש שלמות, זה בעצם אומר לא להרגיש את הקיום שלך. מה שאתה הכי לא רוצה, לא להרגיש את הקיום שלך. אז אתה בבעיה רצינית. כמו שאומרים לך שיש לך מחלה, אתה צריך לקחת איזו תרופה. והתרופה הזאת תרפא אותך במחלה הזאת, אבל היא תהרוג אותך במשהו אחר. אז מה אתה עושה? תיקח את התרופה או לא? יש לך מחלה, ואתה עכשיו צריך תרופה. אומרים לך, אם תיקח את התרופה, זה פתר את המחלה הזאת, אבל זה יהרוג אותך מסיבה אחרת. מה אתה עושה? אתה לוקח את התרופה חלקית, ואז בכלל יוצא ממך איזה חוצה. ואז אתה אומר, מה, אני לא מצליח, רע לי, אני לא יודע מה קורה איתי. למה? כי אתה לא החלטת, אתה רוצה לקחת את התרופה או לא רוצה לקחת אותה. טוב, מה אני טוען? מה הפתרון? מה רבי נחמן אמר? רגע, אותה שאלה לפני הפתרון? כן. אמרת שבן אדם לא רוצה להרגיש רע של אחת הסיבות, כי זה דוחף אותו להיעלמות. אבל גם הטוב דוחף אותך להיעלמות, אז ההיגיון אומר שלא תרצה גם להרגיש טוב. נכון, אם זאת הייתה הסיבה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אם הסיבה שאתה לא רוצה להרגיש רע, זה דוחף אותך להיעלמות. נכון. גם הטוב באותה מידה דוחף אותך להיעלמות. נכון. זאת האמת. הטוב המוחלט והרע המוחלט דוחפים אותך למקום שאתה לא רוצה להגיע, אבל מצד שני, כל מה שאתה רוצה זה להגיע לשם. טוב, מה הפתרון? הפתרון אומר ככה.
מי שמבין את זה, מבין שנגזר דינו לסבול. למרות שמצד שני, אתה יכול להגיד נגזר דינו ליהנות, כי הוא אומר, טוב, לפחות או שאני אהנה מזה שהגעתי לשלמות, או שאני אהנה מזה שאני קיים. מצד שני, אתה יכול להגיד לו, או שאני אסבול מזה שאני לא בשלמות, או שאני אסבול מזה שאני לא קיים. לא משנה, אגיד לכם בכל מקרה מה הפתרון המוצע. הפתרון אומר ככה, קח את הרצון שלך ולך איתו עד הסוף. אם לא תהיה קיים, לא תהיה קיים. זהו. או שתוותר על הרצון שלך, למען זה שאתה קיים. סתם, תקשיבו, רבי נחמן אמר ככה, על ידי האחדות שבין הצדיקים, אם יש אחדות בין הצדיקים, ראית פעם צדיקים? אם יש ביניהם אחדות, אז על ידי האחדות שבין הצדיקים, בן אדם יכול למסור את נפשו ממש, ואף על פי כן להישאר בחיים. אם בן אדם, אם יש אחדות בין הצדיקים, מה זה אומר בין הצדיקים? אם יש לך בשכל, אם יש לך שכל, אם יש לך שכל, אז אתה יכול להגיע למצב שאתה יכול למסור את נפשך ממש, זאת אומרת, אתה יכול למות ממש, ולמרות שאתה מות, אתה יכול להמשיך לחיות. זה יכול להיות, זה יכול להיות. הצדיקים אצלך בראש, הם רבים אחד עם השני. טוב, הסיפור הוא כזה. מי שיחפש את האמת באמת, יבדוק שבעצם הפרדוקס הזה, יש לו פתרון. מה הפתרון? לבדוק מאיפה הוא מגיע, מאיפה הוא מגיע הפרדוק, מי שאתה בטוח שיש הבדל בין שלמות לחיסרון. מה זאת אומרת, אני חיסרון, אני רוצה להרגיש שלמות, אבל אם נרגיש שלמות, אז לא יהיה חיסרון. אבל אם תצא מהשכל של עצמך לגמרי, לא יהיה הבדל בין שלמות לחיסרון, ואז אין את השאלה איפה אני רוצה בשלמות או בחיסרון. את זה אתה לא יודע לפני שיצאת מהשכל. שאת זה אתה לא יודע לפני שיצאת מהשכל. נכון? תגיד אני. תגיד אני, מה אתה יודע מי זה אתה? אולי הוא יכול לדעת לפני שיצאת מהשכל. אתה מבין מה מתאמן? אתה חייב, תקשיב לי, אתה חייב להיות ממוקד, חייב להיות ממוקד. במי? באמת אתה צריך להיות ממוקד? בעצמך. למה? למי תדאג באינטרס שלך? לא אכפת לך מאחרים. אתה לא ינחה מה מישהו אחר יכול או לא יכול. אתה תבדוק מה איתך. מה אני רוצה, מה אני עושה כדי להשיג את זה. לא ינחה מה הוא רוצה, מה הוא יכול, מה הוא הבין, מה הוא זוכר, מה הוא שמע. תחשוב רק על עצמך, תהיה הכי אגואיסט בעולם. כמו אלוהים, כמו אלוהים. נכון, רק תכיר בכך. כן, מה אתה אומר? שני צעדים אחורה. מה הצעדים? אתה אומר שצריך לבדוק את ההנחת על מה מבוסס. נכון. הדבר, כמו שאתה מבוסס על זה שאתה מפריד בין להיות קיים ללא להיותם. זה מה שאתה אומר בעצם? עוד פעם? שאתה מבדיל בין... אני אומר שכל זמן שהמוח שלך מבדיל בין שלמות לצמצום, בין מצב שבו אתה מרגיש שלמות לבין מצב... יש נגיד אנשים לדוגמה, נגיד שהם כל הזמן מחפשים להיות חופשיים במסגרות. למה? כי זה מקרב אותם לתחושה של השלמות. אבל מצד שני, אם בן אדם כל הזמן יהיה חופשי במסגרות, בסוף לא יהיה קיים העולם. כי כל הרעיון של העולם, העולם קיים בזכות המסגרות, בזכות הצמצומים. עכשיו, אם בן אדם... אז מה הפתרון? הפתרון זה להצליח להיות בצמצום ולחוות את זה כשלמות. למרות שזה לא הגיוני בכלל. אני מסביר אותם, אם בן אדם יושב עם עצמו, עכשיו מה אני טוען? כל זמן שאתה תחשוב בראש שלך שיש הבדל בין חלק מהתמונה לבין התמונה כולה, בין חלק מהשלם לבין השלם, אתה תמיד תרגיש חיסרון. אתה תהיה בלופ אינסופי ונצחי. אתה לא תדע אם לזוז ימינה או שמאלה. כל מקום שלא תזוז אתה בבעיה. הדרך לצאת מהלופ היא על ידי שאתה שואל את עצמך מי אמר שיש הבדל בין חיסרון לשלמות. שכל אמר. מי אמר שזה נכון? עכשיו תגיד, השכל אמר. שכל אמר. חז"ל אמר. טוב, הבנתי, אני מסביר לכם עוד פעם הסיבה שאתה אישית מדבר עליך, לא אליו. זה לא קשור אליו, זה קשור אליך. שמעת? אמרתי לו שאני מדבר אליו, כי זה קשור גם אליך, זה רק בצורה סימנית. תסתכל, הסיבה שאתה לא מצליח להיות מרוצה מצוות ב-100%, זה כי זה הדבר שזה הכי מפחיד אותך. אם אתה תבדוק מה הכי מפחיד אותך, זה להגיע למצב שאתה מרוצה מצוות ב-100%.
וחייבים לשים את הקלפים על השולחן, ופעם אחת להחליט מה עושים עם זה. כי אם לא, אתה סתם רץ לכל מיני צדדים, עד שאתה כבר משיג את המטרה, ואתה כמעט מצליח עוד מרוצה, פתאום מוח שלך מייצר לך עוד רצון, כדי לא להגיע למצב שאתה נעלם. אז תחליט, או שאתה מוכן להיעלם, ואז יש טעם לרוץ, ואז תוכל כאילו לתת את המקפצה ולהיעלם, או שאם אתה לא מוכן להיעלם, אז למה לך לרוץ? אתה בכל מקרה תכף תביא רצון חדש. כאילו שהשכל יעשה הכל רק... מה? שנייה, את. אמרת, כאילו שהשכל יעשה הכל, רק שלא תגיע למקום הזה. למקום שהוא רוצה להגיע. לא, הבשורה הרעה היא שהוא גם יעשה הכל כדי להגיע לשם. הוא כאילו יעשה... כן, הוא יעשה הכל כדי שלא תגיע לשם, אבל מצד שני גם הדבר שהוא היחיד שהוא רוצה זה להגיע לשם. אין לי מה להגיד, כי זה מטורף. להגיע לאן. בתוך המוח שלך אתה רוצה להרגיש שלמות. ואתה יום, ערב, בוקר וצהריים הולך ומתאמץ כדי להגיע לאושר, לשלמות. אבל מצד שני, אתה גם ערב, בוקר וצהריים, המוח שלך מרחיק אותך מזה, כי הוא מפחד מאוד מאוד שלא תגיע לזה. טירוף, זה היה טירוף בהתגלמותו. זה היה טירוף גדול מזה. שאתה מת להשיג משהו, ואתה גם הכי רוצה לא להשיג אותו. מה שאני מסביר פה כמובן, שלא מסבירים בשום מקום אחר. זה הפחד. זה הפחד מתמשום. עתיים. נכון שזה הפחד נכנס לפה משהו? נכון, אבל הבשורה הרעה היא שמה שאתה הכי מפחד, אתה גם הכי רוצה. וכמו שרבי נחמן אמר, יש הר של אש. ומאחורי ההר של האש יש מטמון. אוצר. וחייבים לעבור דרך ההר של האש בשביל להגיע לאוצר. אז מה עושים? כי אם תעבור דרך ההר של האש, כבר לא יהיה משמעות לאוצר. כי האש שרפה אותך. אם לא תעבור דרך ההר של האש, לא תקבל את האוצר. אתה חייב לשים את האוצר, אז מה עושים? אפשר לדמות את זה. ואז אחר כך הוא אמר, ויש לזה פתרון. הוא לא אמר מה הפתרון. אמר, יש לזה פתרון. אפשר לדמות את זה לאנשים שמשל מגיעים כן. אם אפשר לדמות, כל דבר אפשר לדמות. דימוי מוחלט? לא, דימוי יחזי כן. עכשיו, מה הטריק? איך עוברים דרך הר של אש? אם יש לך מטמון צד שני, יש לך הר של אש לעבור, איך עוברים? מה אתה היית עושה נגיד? אבל מה ניתן לך שתיכנס פנימה? אתה כבר לא יכול להשיג את המטמון. כמו אני אגיד לך, אתה יודע, בשביל שתשיג את מה שאתה רוצה, צריך להשמיד אותך. אז נוכל לתת לך את זה. כאילו, מה זה ייתן לי? זה כמו נגיד שאומרים לך, תמות בקרב, ואז ניתן לך צלש. מה זה ייתן לך? אתה כבר מת. בוא שירת גשם. מה? בוא שירת גשם. אין גשם, לנצח יש תדלוק. אש כל כך חזקה, שאלה אם תשים חליפה נגד אש, תשרוף אותך עם החליפה. מה עושים? פה מתחת. אין מתחת, זה מקצד לצד. כל המצד מקצה לקצה, אין מתחת. יש רק דרך אחת. מה הדרך? לא, אבל אם תמות, איך תשיג את המטמון? לעוף מעל. אין מעל, אמרתי לך, זה עד השמיים. מתחת, מלמטה למטה, אין אפשרות מתחת. לעבור את האש. אין אפשרות לחבות את האש. לעבור דרכה. איך תעבור דרכה בלי שהיא תשרוף אותך? משהו עם האש ואין. יפה. אתה צריך להפוך לכלום. מה שתהפוך לכלום, אתה יכול לעבור דרך האש, שתגיע לצד השני, עכשיו תהפוך למשהו, ותיקח את המטמון. מה זה אומר? אם אתה בתוך השכל שלך, אתה לא יכול להשיג את המטמון. זה כמו חידה, שכל זמן שאתה תישאר בתוך השכל, אתה לא יכול... כמה שאתה תחשוב בהיגיון, אתה לא יכול לצאת מזה. אין, אתה בלופ, אתה לא יודע, ככה וככה, ככה וככה. נגיד שבן אדם משיג את מה שהוא רוצה, הוא יגיד משעמם לי. הוא לא ישיג את מה שהוא רוצה, יגיד רע לי. אז מה עשינו? יש רק דרך אחת לצאת מהלופ. אם תצא מהשכל, אתה בעצם הופך את עצמך לכלום, ואז אחרי שהפכת לכלום, עכשיו אחרי שאתה כלום, עכשיו אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה הפוך את עצמך לאש, תיקח את המטמון, ואז אם תרצה, תחזור. כל מיני יש טכניקות. ממש כמו באגדות. כל הסרטים, כל התחבולות, זה הכל, והכל מושתת על זה. כל הקטע של אלה שמנסים לברוח בתי כלא, או מנסים לפרוץ, זה הכל משל ונמשל על האדם שניסה לפרוץ לתוך המציאות, וניסה לקחת את האושר. רבי נחמן אומר, עלית למרום שבית השבי,
שאתה כאילו צריך לקחת את, את השלמות ולקחת אותה בשבט, אתה כאילו צריך לבוא, איכשהו להצליח לתפוס אותה, אתה יכול לתפוס אותה כי היא מאוד גדולה, היא אינסופית, איך אתה יכול אינסופי לתפוס אותו? צריך למצוא דרך לתפוס אותו. הרי אם אתה הפוך להיות אינסופי, אז אתה לא קיים. ואיך אתה גם יכול להפוך להיות אינסופי, הרי אתה קיים. יש משהו שהוא אינסופי, קוראים לו האמת. האמת היא אינסופית. למה? כי היא לא תלויה בכלום, כי היא לא פה, כי היא לא שם. תצמד לאמת, היא תהפוך אותך להיות אינסופי. וכשתהיה אינסופי, תחווה שלמות מוחלטת. למרות שזה לא הגיוני בשכל. הבנו? יש לך שאלה על זה? מה הבנת? אתה רגיל. אתה רגיל. תסביר, מה הבנת ברגיל? אתה אומר שאתה ברגיל להבין את זה? אתה מתחוך להיות כלום, ואז אתה... אתה משתחפור... עד שמשהו קורה. אתה יודע. אתה מגיע לאיזה מקום מפחיד. אתה עובר שם בכל זאת. מצד שני. מה שאהבתי אצלו, את הבכל זאת. מצד שני אפשר להיות פשוט טיפש ואמיץ ולקפוץ כל הזמן. כן. למה טיפש ואמיץ? תהיה אמיץ, לא אכפת לי אם אתה טיפש ואמיץ. אם אתה הולך על הלא נודע, אז אתה טיפש ואמיץ. או שאתה חכם ואמיץ. חכם ואמיץ, שזה אותו דבר. כאילו, אני חושב. זה מה שהקראנו, היית פה בפעם הקודמת? בדיוק דיברנו על נושא של אומץ. שהאמיץ רץ בשדה הקרב, דיברנו על זה, על הנושא של האומץ. על זה דיברנו, על הנושא של אומץ. אתה צריך להיות אמיץ, בדימוי ברבי נחמן, בסיפורי מעשיות, הוא מספר על הפושע, יש לרבי נחמן דימוי על פושע מסוים, שבגלל שהוא כאילו לא היה לו מה להפסיד, אז הוא כאילו, הוא אמר, הפושע לא אכפת לו מכלום, בכל מקרה כאילו אין לי מה להפסיד, אז הוא מתנהג בחופשיות, זאת אומרת, הוא הולך, הוא עושה שודד, עושה הכל, כלומר, מה אכפת, מה יש לי להפסיד כאילו, מה יכול להיות? נגיד אחד, נגיד שהוא נידון למאסר עולם. למי המאסר העולם? הוא מפחד לרצוח מישהו? הוא אומר, אני רוצח עוד מישהו, מה אכפת לי? מה, שהוא הכניס אותי לכלא, אני כבר בכלא. מה יכול להיות? מה יעשו? יהרגו אותי? יהרגו אותי. מה יש לי פה כבר? אז רבי נחמן נתן בדימוי, כאילו ממש שגם אתה יכול להסתכל על עצמך ככה, אתה אסיר במאסר עולם. מה יכול להיות? אבל יש מלא. רבי נחמן הסביר כמה פעמים, בסיפור פה הסביר בעוד דימוי על אחד, שהוא רצה להציל איזה מישהי, ומרוב שהוא רצה להציל אותה, הוא נכנס לתוך איפה שהיא הייתה, עבר את כל השומרים, ולא כאילו, הוא כאילו נכנס כזה בריצה פנימה. עכשיו, מרוב שהוא היה בטוח בעצמו שהוא נכנס להוציא אותה, גם השומרים כאילו לא אמרו כלום. כי אם אתה נכנס ואתה כזה מהסס, הם קולטים עליך שאתה מהסס, אבל הוא כאילו היה כל כך בטוח שהוא כאילו נכנס פנימה, כל כך בטוח בזה, בביטחון מוחלט, שהוא נכנס פנימה, הוציא אותה ויצא החוצה, ואחרי שהוא יצא החוצה, הוא אומר, רגע, מה עשיתי, איך נכנסתי בכלל? ואז הוא התחיל לפחד, ואז הם התחילו לרדוף אחריו. אז הוא צריך להתחיל לברוח, וכו' וכו' וכו'. זה סיפור טוב. זה בעצם, למשל אצלי, כשאני מגיע למצב כזה, שאני עושה משהו ככה. אבל הוא אמין בעצמו ב-100%, לא ב-99%. ב-100%, ב-100%, אבל אז אני מגיע... יש לך קצת ספק. כן, בסוף כשיצאתי כבר וזה, ואז אני מדמיין מה עשיתי, זה יוצר חרדות לאבא, כי אתה מבין נכון, אז יש שם סיפור שלם. כן, כי בעצם... אתה יכול לתאר את זה בכל מיני צורות. מזל, טיפשות, כל מיני דברים. ואז לאבא זה מה שעוצר. בשורה התחתונה אני מפנה תשומת לבכם לנושא הבא. מי שיבדוק מה הוא הכי רוצה, הוא יגלה שהוא רוצה להרגיש שלמות. מי שיבדוק מה הוא הכי רוצה, הוא יגלה שהוא לא רוצה להרגיש שלמות. כי השלמות מעמד לך על הקיום. ואתה חייב למצוא לזה פתרון. הפתרון נמצא מחוץ לשכל. ובשביל לצאת מחוץ לשכל, אתה צריך להיכנס לשכל פנימה, ועד שתצא ממנו. זה הסיפור. ומי שלא הבין את זה, שיקשיב לזה אחר כך עוד 100 פעם, עד שהוא יבין את זה. אפשר להגיע למצב ש... כן. אפשר
אפשר להגיע למצב ש... שבן אדם כל הזמן נמצא בתוך הדבר הזה, ובלי להיכנס לתוך האחרי מעשה, לתוך המצב של החרדה? כל זמן שאתה בשכל, לא. לא, הוא שואל שכל מה שאתה בשכל, לא, למה? כי השכל להטיל ספק. אם אתה בטוח במשהו, השכל להגיד לך אולי לא. רק אם אתה מחוץ לשכל אתה יכול. אם אתה בשכל, השכל אוטומטית, אחרי זמן מסוים, נגיד לך אולי אתה לא צודק. הוא מביא לך את הספק. זה כאילו ככה הוא עובד. הוא שאל שאלה על משהו אחר. אני הבנתי. כן, השכל לא יכול להיות בטוח בכלום, לכן אתה גם לא יכול להיות בטוח בעצמך. אז רק בזמן מעשה זה נראה... זה... כן, אבל אם הצלחת לעבור לצד השני, אז כבר יצאת מהשכל, אז מה אכפת לך מה הקודם? תראי לעצמך יום אחד ובלי שכל בכלל. תוכל לפחד ממשהו? בהיגר. זה גם לא יכול ליהנות ממשהו. זה המוקש. שלך כרגע. אפשר להיות מחוץ לשכל הנצח? כן. תלוי את מי אתה שואל, אם אתה שואל את השכל, אני אגיד לך לא, אתה שואל את אין שכל, אני אגיד לך כן. חברים, זה לא משנה איך לסיים את זה, אני מסביר משהו פשוט. כל אחד שיבדוק מה אני רוצה, יסתכל עמוק עמוק עמוק, יראה, הוא רוצה להיות מרוצה ב-100% המציאות. אחר כך הוא שאל את עצמו, אוקיי, למה זה לא קורה? אז אני חוסך לך, אני מסביר לך, אתה יודע למה זה לא קורה? כי מה שבמקרה אתה גם הכי לא רוצה, זה שזה יקרה. כי אם אתה יודע מרוצה ב-100% המציאות, אתה לא תחווה יותר את הקיום שלך. אז בקיצור, אתה פה בבעיה וצריך למצוא דרך לפתור את זה. עכשיו, אתה משקיע בלהשיג משהו בשביל להיות מרוצה במציאות. ולמה אתה לא מתאמץ יותר מדי? כי אתה מפחד שאם אני אתאמץ, אני אשיג את מה שאני רוצה, ואז אני מרוצה 100%, ואז אני לא אקיים. ואתה לא יודע, ואתה בלופ, ואתה מתחרפן מפלח, ואתה אומר, למה אני לא מרוצה? למה אני לא מתאמץ? כי אם אני אתאמץ, אתה לא תהיה קיים. אז למה אני בכלל מתאמץ? אז אני אפשר להתאמץ בכלל. ואם אני לא אתאמץ בכלל, גם אני אהיה מרוצה, ואם אני מרוצה, אני גם אקיים, ואני צריך להתאמץ קצת. זה סיפור רציני. אם אתה רוצה לצאת מהלופ, אתה חייב להיכנס לתוכו פנימה, עמוק עמוק, להיכנס פנימה, להבין אותו, להבין בדיוק מה קורה במוח. המוח לא רוצה את השלמות ולא רוצה את החיסרון. הוא מביא לו שלמות, הוא רוצה חיסרון, חיסרון רוצה שלמות. האם המצב הזה שתיארת, של להיכנס לתוך האש ולעבור לצד השני, זה בעצם מצב השלמות? כן. הצד השני זה השלמות. אתה צריך בסופו של דבר ללכת על משהו אחר. לא על מה שאתה רוצה ולא על מה שאתה מפחד. אתה צריך לעשות שיקול אחר. מה השיקול? במקום לשאול את עצמך מה אני רוצה, במקום לשאול את עצמך מה אני לא רוצה, מה צריך לשאול את עצמך? נכון, מה האמת? אולי פעם אחת תנסה להבין מה האמת, במקום כלומר מה אני רוצה, מה אני רוצה, או מה אני לא רוצה. אולי פעם אחת שם מה האמת, נגיד בן אומר, אני רוצה להיות בטוח שאני קיים, ובצד שני גם רוצה להרגיש שלמות כאילו אני לא קיים. אז אולי פעם אחת שם מה האמת, אני קיים או לא קיים? יש הבדל מכאן אני לא קיים? במקום להתחיל לחפור מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, שם מה האמת. כאילו מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, זה גם להישאר במסגרת של הלוב. אולי תצא מזה רגע, תפסיק כל הזמן לחשוב מה אתה רוצה. תפסיק לחשוב מה אתה רוצה, במקום לשאול אצלך מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, לשאול אצלך מה האמת, באמת זה ככה, אני רוצה ככה וככה, זה באמת ככה, באמת יש הבדל, באמת זה משנה בכלל, באמת. שאל את השאלה מה האמת, במקום לשאול מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה טוב לי, מה לא טוב, שאל מה...